zai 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 טוב, אז מה שמחכה לנו היום זה שתי סטיקים על הקוביות, מקצה ילדים, מקצה בוגרים. אז ילדים, בואו נתחיל איתכם, יכולים להתחיל 20 דקות מעכשיו. וזה היה נפלא, הבנתי מה זאת אהבה. נו לך תסביר לה, נו לך תגיד לא לא, לא עושה חשבון זה לא היה בכוונה. נו לך תסביר לה, נו לך תגיד לא, לא עושה חשבון לאף אחד, לא עושה חשבון, לא עושה חשבון לאף אחד, לא עושה חשבון. ביסטריק, מי ניצח? ג'ימי! ג'ימי, נכון, המוסלמים, ג'ימי יש לך מה לתאר כבר. כבוד לאללה, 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 כב